כל השחקנים של ארץ נהדרת? כן, בטח. מי הכי מצחיק? הם כולם, הם בחירה בפינצטה, אחד אחד. כן, מצלמים פה סרט לארץ נהדרת, כן? כן, כן, בואי נצלם יחד. אז תבואי חצי ערומה, זה בסדר. תביאו את שני כהן. לא התעוררתי בבוקר, זה לא קורה לי. היום לא התעוררת בבוקר? היה לי עם שפעת וחום, וכל הלילה היא הייתה, בוא נגיד שהייתי ערה המון המון המון, ואז פתאום גלעד אומר לי, ממי, את לא צריכה לקום? צרחתי, קפצתי מהמיטה, כאילו 7:15, אמורים לאסוף אותי 6:45, זה היה מאוד, מאוד מביך. אז אני מבקשת אותך, תרדי מעתה מהזה, אחרת מניאקית מי לא מצמידה לך פיליפינית, תחמזל לו! יש לו על השיניים מלא עודף. מה שרוצים, זה מה שרוצים. לא, פניה אפללו. התחתנתי בניגוד לדעת ההורים. מאז שבעלה הפוסטר הלך לעולמו, היא מפגישה את זמנה הפנוי. שזה מי אחרי ארוחת בוקר ועד תמיד. אוקיי, מגניב, בוא נעשה את זה עוד פעם. קעת עוד פעם? גברת חביבה מאוד שמארחת אותנו שם. כן. היה רגע שסמו אמר בואו תצטלמו יחד כי זה, זאת אומרת, הופרדו זה תאומות. אתה ואסתר. אסתר ואני. אולי עשו דמות שלך בארץ נהדרת. אוי ואבוי. אני אתבייש נורא. האמת שבזמן הזה נגיד, יכולתי להספיק לחזור הביתה לאיזה חצי שעה. זה החישוב שאת עושה, שבין הסצנות היית הולכת להיות איתה רגע? חופשי. גם אם זה 20 דקות, הייתי נוסעת וחוזרת. קפה שעון לסוטה. איזה דמות של הסוטה? כן, בבקשה. זה פינוק של הוליווד. תודה. כן, זה ככה, קפה שעון. מה קרה ולמה באמצע דן מרגלית? מה קורה נסיכה? הבאנו לך חוגה. תודה רבה, אבל אסור לי טעים. קאט, בוא נעשה רק את הסוף, רגע, לא לחתוך. שנייה. מיצי, אני מחכה כבר לחזור לראות אותך. את התנדנדת בנדנדה? אני אשים על זה משהו, כן. הנה, יש פה. בלי עוזרת ואת... נו! עד איזה גיל אפשר להמשיך ככה להשתתות, או שזה לא אין לזה גיל? אני שואל את עצמי את זה המון. אתה יודע, אני זוכר שהייתי מסתובב בפסטיגלים בחצאית של פריצי ותחתונים של יהודה לוי, ואמרתי, יאללה, אני בן 27, אין בזה היגיון. אז אתה יודע, עובר עשור כמעט, ואני אומר... אתה עוד שם. אוקיי, אני ממש עוד שם, ואני עם גרביונים.